אם זה לא קורה, זה תסביב אשך. חד משמעי, הפיצו את הסרטון הזה, כי זה חשוב, כי זה יציל לעשרות גברים את האשכים כל שנה. תסביב אשך זה כשאשך מסתובב על הציר שלו, הוא עולה למעלה לכיוון המפסע, מתנפח, כאוב, האור אדום, ואחד התסמינים החשובים ביותר זה חוסר של רפלקס קרמסטרי. שריר הקרמסטר הוא שריר שמזיז את האשכים. המצב היחיד שבו שריר הקרמסטר משותק לחלוטין זה בתסביב אשך. איך בודקים אם למישהו יש תסביב אשך? אנחנו מגרים עם אצבע את הירך הפנימית באותו צד, או בטן תחתונה באותו צד. הגירוי הזה של אצבע על האור אמור להזיז, להניע טיפה את האור שעושה כאשכים. אם זה לא קורה, זה תסביב אשך. חד משמעי, הפיצו את הסרטון הזה, כי זה חשוב, כי זה יציל לעשרות גברים את האשכים כל שנה.